כיף שחזרתם אליי לעוד סרטון. היום בסרטון הכנתי לכם מה הם המועדפים שלי כרגע. זאת אומרת, מה הדברים שאני הכי משתמשת בהם, מוצרי טיפוח, מוצרי שיער, איפור, מה אני אוהבת לאכול. אז בואו נתחיל עם מוצרי שיער. שמפו של אמיקה, שמפו עם ריח מדהים, ומשהו מיוחד בשמפו הזה, שהוא שמפו פריחה. אני מקווה שאמרתי את זה בסדר. לא מלחים לניקוי שיער שומני, שהוא מתיר אותו עם שיער לא שמן למשך יותר מיממה, יותר אפילו מ-24 שעות, שזה בעצם מעולה. אני משלבת את השמפו הזה עם מרכך ולפעמים מסכה של פנטן, אז ככה שזה ממש מצוין. אני לא מוכנה לוותר על הריח שלו, ריח מדהים, קלאסי, פשוט וכל כך כיף. השיער כל כך רך וכל כך נעים אחרי השימוש בו, שאני פשוט ממליצה עליו בחום של אמיקה. אחרי מקלחת אני גיליתי את הקרם הזה, שהוא קרם פנים ליום של סבון מסדרת המוצרים שלהם החדשה, שהם משתמשים בחומרים של ים המלח. הריח לא משהו, אני חייבת להגיד שבהתחלה פעם ראשונה שהשתמשתי בו ממש נרתעתי מהריח, ואפילו אמרתי שאני לא משתמשת בו יותר, אבל אחרי ששימוש הראשוני בו לא הייתי צריכה עוד סרום ולא הייתי צריכה עוד קרם פנים, במיוחד בתקופה הקרה שהאור מאוד יבש וזקוק ללחות, לכל כך הרבה לחות, במיוחד למי שסובלת מאור שהוא מאוד מאוד יבש. יש לי את הטי שהיא מאוד שמנית, ולמרות זאת אני סובלת מיובש ואני משתמשת בדרך כלל גם בסרום וגם בקרם פנים, אבל ברגע שהתחלתי להשתמש בקרם הזה, אני משתמשת אך ורק בו. הוא לא שמנוני, הוא משאיר את האור לח ונעים למשך כל היום, אז אני ממש ממליצה על הקרם פנים הזה. מוצר שעוד לא השתמשתי וכבר התאהבתי, שימו לב. אני מחזיקה ביד כרגע מקאפ של לוריאל שנקרא True Match. זה מספר 6.5.D והוא נקרא גולדן טוף. הבנתי שזה צבע שהוא יחסית חדש והוא רק עכשיו נכנס למדף. אני אגיד לכם את האמת, אני בתור אחת שאני לא אוהבת לשים מקאפ, אני מסתפקת בביבי קרים, אבל לאחרונה ככה אני התחלתי לראות הרבה יותר סרטונים וככה נגליתי לעולם שלם של מקאפ, שכן שכנעתי את עצמי, אף אחד בעצם לא ניסה לשכנע אותי, כן אשים מקאפ. עדיין אני משתמשת בביבי קרים, אני לא יכולה בלעדיו, דרך אגב הוא גם המועדפים שלי. ביבי קרים אני שמה אותו אחרי הקרם פנים, אם אני יוצאת מהבית, כמו קרם פנים בפני עצמו, והוא נותן לזה איזושהי החלקה, איזושהי מעטפת אחידה לכל הפנים. ומיד אחר כך אני משתמשת בזה, אבל הביבי קרים מספק אותי למשך היום-יום, זאת אומרת לעבודה, או אם יש לי איזה משהו קליל ככה בבוקר, אם יש לי איזה יום סידורים ארוך, או איזושהי תהיה בערב, או איזושהי אירוע, אני לגמרי אשתמש בלוריאל. דרך אגב, היום זה פעם ראשונה שהשתמשתי בו. אני יכולה להגיד לכם, זה אולי כרגע, אבל אני יכולה להגיד לכם שכמו שאמרתי בהתחלה, עוד לא השתמשתי וכבר התאהבתי. מחיר מצוין של 80 שקלים בסופר פארם, עכשיו מוכרים אותו. לא כדאי להפסיד. טוב, נמשיך. אודם של קליניק, בצבע וויין כמו שאני אוהבת. בצבע גלגל כזה, האודם הוא עליי. אודם עם המון לחות, שהוא מצוין, הוא בתחליף לבלו הכהה הזה שיש לנו בעצם היום בסופרים שאנחנו יכולים למצוא. הוא מאוד עדין, צריך לשים, באמת אני שמתי המון שכבות כדי שהוא יבלוט, ולפעמים לא בא לך לבלוט יותר מדי, לפעמים בא לך שזה יהיה נגיעה. אז זה לגמרי מריחה 1-2 של המוצר הזה, והוא עושה את העבודה כמו שתרצי, לפי הרמה שתרצי. תוכל להוסיף תוכן מסביב ואז השפתיים יותר יבלטו. טוב, מה פרטי הלבוש שבעצם הכי מועדפים עליי בתקופה הזאת? אז ככה, אני בתקופת לבוש קצת בעייתית, ואני מנסה ככה לתמרן בין מה שיש לי ולא. משתדלת כמה שפחות לקנות דברים שבעצם לא ישמשו אותי אחר כך, כי זה סתם בזבוז של כסף ובזבוז של מקום בארון. כן, להכין את הארון לקולקציה הבאה. אז אין ספק שזה די מיותר, ואני אוטוטו מסיימת את תקופת ההיריון, אז ככה שבאמת לא הכרחי לקנות כל כך הרבה דברים. יש לי את הווסט הזה, שאת הווסט הזה רכשתי אותו בשנה שעברה,
בזארה קידס של מחלקת ילדים, זו מידה הכי גדולה שלהם שמצאתי. וסט מושלם, מתאים לכל הופעה שרק אני אבחר. זה מגיע עם כיסים דווקא די נוחים שככה אני די משתמשת בהם הרבה. אני פחות מתחברת למעילים השינה, גם כי פחות קר לי, אני התחלתי יותר ויותר לסבול בחום, וגם כי הם לא נסגרים עליי פשוט, ואני לא אקנה עכשיו מעיל מיוחד להיריון, כי גם אני לא מרגישה צורך, לא קר לי. אז אני בהחלט שמה סמלה ושמה את הווסט הזה מעל ואני מסודרת לצאת בשלטרי כל הופעה. הסמלה הבאה שאני די חורשת אליה, אני חייבת לומר, זו סמלה שהזמנתי אותה מאסוס במחיר של 25 פאונד, משהו כזה. סמלה שאני ממש אוהבת, אתם יכולים לראות את הסמלה הזאת בלוקבוק האחרון שפרסמתי, אז היא ככה משהו שאני מאוד חורשת עליו. נעבור למטבח. אז הכלי שאני הכי אוהבת לאחרונה להשתמש בו זה הכוס שהזמנתי מליסה אנג'ל. אני אשים את הלינק למטה בתיבת המידע שתוכלו להגיע גם כן לכוס אימהות שלכם שתרצו. הגודל שלה הוא מושלם, הוא לא גדול מדי ולא קטן מדי, אני פשוט נהנית לשתות את הכמות קפה שאני בעצם צריכה לאותו יום. כמובן שמיד אחריה מגיע עוד כוס קפה, אבל זה בגדול הכוס שאני מאוד מחוברת אליה ואני משתמשת בה די לאחרונה. עוד שתי מוצרי מטבח שאני ככה, לא מוצרי מטבח, אני יכולה להגיד ככה פטישים וקרייבים שיש לי לאחרונה. אז זה הסקיפי, חמת בוטנים, שאני אוהבת את זה על צלים, שהוא רק עכשיו יצא מהטוסטר, איך שקוראים לזה, לא משנה. ויש לזה ריח של במבה, חד משמעית. סקיפי הזה ספציפית זה עם חתיכות בוטנים ככה, שברי בוטנים, אז ככה זה משהו שיותר דומיננטי, מי שאוהב, יש גם בלי שברי בוטנים בכלל. זה פרווה ככה שגם אחרי ארוחה בשרי טובה, אני יכולה לקחת צנים עם מריחה קלה, אפילו להוסיף מעל ריבה, מאוד טעים. ואת הגולדן ברייק. זה גליליות ופלים ממולאות בקרם אגוזים. כולכם מכירים את הגליליות, עזבו אתכם, זה של ילדים. תראו איזה חברים יש פה, תראו איזה אורך. וזה חלבי. מאוד. ככה שזה נשנוש בבוקר, תבאת אותו בתוך הכוס קפה ואוכל, מתה על זה. זהו! זה המועדפים שלי כרגע. אשמח לשמוע מה המוצר האהוב עליכם כרגע, נכון לעכשיו. זה יכול להיות פריט לבוש, זה יכול להיות מוצר טיפוח, שיער, איפור, מה שבא לכם, מה שלא, ספר אהוב, סרט שאתם אוהבים וחורשים עכשיו בלי סוף, סדרה שאתם רואים עכשיו ללא הפסק. אני אשמח מאוד שתכתבו לי בתגובות למטה. אם אהבתם את הסרטון תעשו לי לייק, אל תשכחו להירשם לערוץ ונתראה בסרטון הבא. ביי!